הנושא של כזית, כזית תופס אותנו, אפשר לומר יום יום. כזית אנחנו צריכים בשביל שיהיה לנו ברכת מזון. כזית תופס אותנו בכדי שיעור אכילת פרס במזונות. כזית תופס אותנו בליל הסדר, יש לנו הרבה כזיתות. יש כזיתות מדאורייתא ויש כזיתות מדרבנן. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כולל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות וברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב בבנה, בחיה, במזונו ובכול הרוויח ובסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. ומיום לכתי לחדר ועוד קודם לכן, תהיתי לפשר המילה כזית. אני מתאר לעצמי שאתם מכירים מה זה זית, כן? זית, זה משהו קטן. זה זית קטן. איך גדל הזית? ואני חייב לומר לכם, שגדולי ישראל, אפילו בדורות האחרונים, בואו ניקח את רבי אברהם מסוך הצוף בעל האבני נזר. בשם שלו מביא אחד מגדולי תלמידיו החלקת יואב, אומר באמת כזית, הוא היה מסמן עם האצבע גודל של כזית קצת יותר מהציפורן, בהזדמנות אחרת הוא אמר כמו הגודל של הציפורן של הבוהן. זה כזית, זה כדי שיוש, תברך ברכה האחרונה. אבל בשולחן ערוך שאנחנו מסתכלים, בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן, זה לא ככה. וזה מעורר שאלות, וזה מעורר תהיות. אז אם זה לא ככה, אז למה קראת לזה זית? או ש, תחליט, או שזה זית, או שזה לא זית, מה זה? אז בואו נראה את הדברים קודם כל, כמו שמופיעים בשולחן ערוך של אדמו"ר הזקן בסימן ת' פ' ו'. בסעיף הראשון, אדמו"ר הזקן מביא שתי דעות של ראשונים. דעת התוספות, זה האשכנזים, הוא אומר שהכזית זה חצי ביצה. חצי ביצה, זאת אומרת אם הביצה היא כמו 50-55 גרם, אז אתה מדבר על משהו של 20-27 גרם. זה הכזית לפי תוספות. וכולם עומדים וטמאים על דברי התוספות ולא נחה דעתם עד שהם אמרו שבעלי התוספות לא היה זיתים במקומותיהם. והם כאילו אמרו את זה ככה. אבל אתה רואה שהאדמו"ר הזקן לא התייחס לזה ככה. הביא את דעתה. אזי. דעה שנייה שהוא מביא זה דעת הרמב״ם, שכזית זה הרבה פחות מעט משליש, פחות מעט משליש, זה ביטוי שלו, פחות מעט משליש ביצה. כך ביצה, שליש ביצה, האמת גם שליש ביצה, והוא כותב רק פחות מעט, ולא נמסר לנו כמה הפחות מעט הזה, אז גם כן, אז שליש ביצה. זה גם הרבה. במשך השנים, מחמת הפחד והחשש, כי כשאתה אומר ביצה, וכשאתה אומר שליש ביצה, וכשאתה אומר חצי ביצה, אז מדובר פה בגודל של נפח. אבל במשך השנים שהאנשים פחדו שהם לא משערים כמו שצריך,
אז מביא קצות השולחן וכף החיים ועוד ועוד ועוד, נהגו לשער את זה בגרמים. בסדר, גרמים, נפח, זה לא הנושא של השיעור היום, האם זה נפח או שזה כזית, לא זה העניין. השאלה היא מהותית, בין אם זה נפח, בין אם זה משקל, מדובר על דבר שהרבה יותר קטן, סתם בוא לצורך הזה. הזית הקטן שלנו זה משהו כמו 5 סמ"ק. כשאתה מדבר איתי על... על, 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 על שליש ביצה, אז אתה מדבר, מה זה 5 סמ"ק? זה 5 עד 7 גרם. זהו, פחות אפילו, הזיתים הקטנים זה 3-4 גרם, אבל לא משנה, 5 עד 7 גרם, כאילו הגדול. כשאתה מדבר איתי על, על, על השליש ביצה, אז אתה מדבר על, על 17 גרם. כשאתה מדבר איתי על חצי ביצה, אתה מדבר איתי על 25-27 גרם. זה הרבה, כאילו זה שיעורים שקשה מאוד להבין אותם. וכשאנחנו קוראים בהגדה של פסח, כן עשה הלל, פסח, מצה ומרור, כזית מכל אחד, ואז זה היה דאורייתא, אז לפי השיעורים של הדאורייתא, אתה מדבר איתי על כמות של 30 גרם מזה, 30 גרם מזה, 30 גרם מזה כמעט, והיה אוכל אותם בבת אחת. אז היה אחד מהראשונים שכבר אמר, עזוב אותך, אני ראיתי את הכזיתים בארץ ישראל, 6 מהם, איך אומרים, לביצה אחת, חצי ביצה, יש יותר מ6 כזיתים בחצי ביצה. כאילו, הזיתים הקטנים, הוא מדד את זה בזיתים קטנים, ככה זה נתפס, כמו אבני נזר שאמרת לכם קודם. אבל אני חוזר שוב, האדמור הזקן מביא לי שליש ביצה, רמב״ם, מביא לי חצי ביצה, ואומר, בדאורייתא תחמיר לחצי ביצה, בדרבנן תחמיר לשליש ביצה. אבל הוא אומר עוד משפט רב משמעות, ואני מצטט אותו בלשונו. אבל מי שרוצה לא לבוא לידי ספק ברכה, אומר האדמור הזקן, יש לו לאכול הרבה פחות משליש ביצה בדבר שאין צריך כזית. אתה רוצה להיות בטוח שאתה לא מתחייב בברכה האחרונה, אתה רוצה להיות בטוח בזה, אתה צריך לאכול הרבה פחות משליש ביצה. לא פחות משליש ביצה, לא קצת פחות משליש ביצה, אלא הרבה פחות משליש ביצה. אז שואלים המפרשים, וגם קצות השולחן כבר בשיעורים שלו דן בזה, מה זה הרבה פחות משליש ביצה? לא יודעים כמה זה. ויש כאלה שאומרים, מגודל של כזית, כזה קטנצ'יק של 5 סמ"ק, אתה כבר צריך לחשוש שמא התחייבת בברכה האחרונה. אז לברך על זה אתה לא יכול, כי ספק ברכות להקל, אז תאכל לפחות חצי ביצה, אבל מכזית קטנצ'יק כזה אתה כבר צריך לחשוש. זה כבר האדמור הזקן בעצמו אומר, שלפחות הספק, זה אנחנו שומעים מדבריו, שהספק מתחיל מכמות שהיא הרבה פחות משליש. שליש, יש דעה שאומרת שזה כזית. אז האדמור הזקן פוסק כמותה לדרבנן. חצי ביצה הוא פוסק לדאורייתא, דברי התוספות. אבל מאיפה באו לנו כל השיעורים האלה? איך זה צמח? איך זה גדל? אז אחד מגדולי גדולי הפוסקים האשכנזים, הרש"ל, רבי שלמה לוריה, שהיה חריף גדול ובקי גדול, הוא היה קצת קרוב משפחה של האריז"ל, רבי יצחק לוריה, שזה היה בקבלה וזה היה בנגלה. אז הוא כותב בחידושים שלו ים של שלמה למסכת חולין, ותשמעו איך הוא רואה את הדברים. הוא יש לו פירוש משלו, הוא מבין את זה במשמעות שלו. והוא אומר ככה, 7 המינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל היו משונים בגדלותם לפי טבע של עתה. המילה לפי טבע של עתה, כוונתו יותר מהטבע של עתה. שהרי קבלה מידינו מבעלי התוספות, הוא מזכיר את התוספות, מה שאני הזכרתי, התוספות שאמר חצי ביצה, קבלה בידינו מבעלי התוספות שזית הוא שיעור חצי ביצה תרנגולת, אף על פי שאין אתה בנמצא זית דומה לחצי ביצה, לא מוצאים זית כזה, כלל וכלל לא, אלא שנשתנו. הוא, אפשר לומר הראשון, שמניח את הדברים על השולחן,
אומר, זה שאתה רואה את הזיתים שלנו קטנים, יש לומר שהזיתים השתנו. מי הביא אותו להלכה? הבח, ביורה דעה סימן ממדלת, הביא אותו להלכה. התז שם הביא אותו להלכה, וכנסת הגדולה כבר הביא אותו להלכה. עוד קודם לכן, שהם מסכימים איתו, שפעם זה היה יותר, היום זה נעשה קטן. עוד ספר. יש ספר שנקרא תבואות ארץ, כתב אותו אחד מגדולי ישראל, והוא עוד ידיעה מעניינת נותן לנו. במחוז חספיה, בהר הלבנון, נמצאים זיתים שהם כביצה קטנה. ואמיתיים דברי הפוסקים, כזית וכחצי ביצה. ובאמת, לא ראינו בכל הזיתים, גם אשר מובאים ממרחקים, שהם כחצי ביצה. אכן, הלא עינינו רואות שנמצאים עד היום במחוז הנזכר זיתים כחצי ביצה גדולה. ואין ספק שבימים ההם כל זיתי הארץ היו בערך זה. אז הוא כאילו לוקח את המציאות, הוא כבר אומר משהו שונה מהרשל. מה אמר הרשל? אומר נתקטנו. הוא לא מזכיר את המילה נתקטנו, אבל מתוך דבריו משמע, הוא אומר כל הזיתים היו כאלה פעם, אז משמע שהיום הם מתקטנו. הדבר הזה הוא לכאורה מצריך עיון. משום שאנחנו, כשאנחנו מביטים הרי הזית הוא רק אחד משבעת המינים. יש לנו רימון, יש לנו תאנה, יש לנו תמר, יש לנו גם ענבים. וכשאנחנו מסתכלים במשניות, למשל משניות של מסכת כלים, ששם האם הכלי מקבל תומה או לא מקבל תומה, אז יש מושג שנקרא כמוציא רימון. אז כשאנחנו נכנסים לגודל של מוציא רימון, והרמב״ם מפרש שהכוונה היא לשלושה רימונים, והגודל של כלי כזה שהוא ששלושה רימונים לא נכנסים בו, זאת אומרת שזה אחור, זה כמו רובע הקו, ואנחנו יודעים שרובע הקו הוא שיעור של לוג, ושיעור של לוג זה שש ביצים, וכשאתה מחשב את ההבדל בין הביצים הגדולות לבין הביצים הקטנות, זה יוצא בערך 306 סמ"ק, שזה כמו כלי, כמו כלי שמכיל שתי כוסות חד פעמיים מלאים. וגם בזמן שלנו, קחו רימונים שלנו, זה פחות או יותר הגודל. מה שאמרו בזמן המשנה, נכון גם היום. זאת אומרת, כמו ציר רימון, שזה רובע הקו, שזה לוג, שזה שש ביצים, שזה שתי כוסות חד פעמי, זה פחות 306 סמ"ק. זה פחות או יותר הגודל של שלוש רימונים כאלה, כמו שלנו. אותו דבר זה לגבי תאנה, גרוגרת. זה אותו דבר לגבי ככותבת הגסה, תמרה, שזה לגבי עניין איסור אכילה של יום הכיפורים. שזה קשה מאוד לראות שדברים השתנו, בפרט שאנחנו מעיינים בתשובות הגאונים. הגאונים בתשובת צדיק אי אומרים, מה הסיבה שחזל לקחו ביצה, לקחו פירות, זית, מוציא רימון, כך כותבת, למה הם בכלל נקטו את הפירות האלה כדוגמה? מה זה, למה? אז הגאונים אומרים את זה בלי להניד עפעף, כי הדברים האלה לא משתנים. אז זה נכון שהנודע ביהודה טוען שנתקטנו הביצים והשתנו המידות וזה לא המידות שלנו, אבל כשאנחנו היום מבררים את הדברים, אז באמת יש היום מציאות שמצאו בתוך חפירות ארכיאולוגיות, מצאו בתקופות שלפי הארכיאולוגיה, זה לא מדע מדויק, אבל מצאו חפירות, מבנים, שאריות של כלים, מטבעות מתקופה מסוימת, ואתה רואה שזה תקופת הורדוס, זה. מצאו שם גלעינים של תמרים, נטעו את הגלעינים האלה, נטעו, זה שכב הרבה שנים עד שהסכים איזה פרופסור לטעת את זה, ויש לנו עץ ששמו מתושלח היום, שתמרים, מזמנו של הורדוס, כך 2,000 שנה אחורנית. זה אותו עץ תמרים שיש היום, אותו דבר. אתם יכולים עדיין לבוא ולהתווכח שיש שינוי, הגרעין הוא אותו גרעין, אבל הארץ השתנתה, והיכולת של הקרקע להוציא פירות, זה אתם עוד יכולים להתווכח. אבל כאילו בשטח מה שאנחנו רואים, אותו דבר. עוד פרופסורים
באוניברסיטה שחקרו את נושא הזיתים, אז הם גם כן הגיעו לאותה מסקנה שכפי הנראה הזיתים של היום הם אותם הזיתים של פעם. זאת אומרת, הם לא מוצאים, לפי הגרעינים שהם מוצאים היום, הם לא מוצאים גרעינים משהו יוצא דופן. אז לכאורה, הם רוצים לטעון שאותו דבר. רב חיים נועה, הפריע לו הנושא הזה, וגם לבוא ולהגיד שהשתנו הזיתים, השתנו הדברים, הפריע לו, מסיבות שונות, אז הוא נתן תירוץ אחר. הוא אומר, זה לא יהיה נכון להגיד שהזיתים נעשו קטנים או הפירות נעשו קטנים, כנראה בגלל שרואים שזה לא ככה בפירות אחר. למה הזיתים פתאום השתנו? הוא הלך על הכיוון הזה של הזנים. אני מצטט את לשונו, יש לו ספר שנקרא שיעורי תורה. הוא אומר, הומיהו, אין זה עניין להתקטנות שהפירות לא נתקטנו כלל, אלא שבזמן מן הזמנים אחר החורבן, אחר החורבן היישוב החקלאי בארץ ישראל אחר שהיישוב החקלאי בארץ ישראל נתמוטט, נאבדו אותם הגרעינים שהיו מצמיחים פירות גסות, והיה זן מסוים וזה כאילו הכיוון שלו. אני חייב להגיד שהרש"ל לא הבין ככה. אבל יש גם היום זיתים גדולים. עוד רגע, אני אתייחס. עוד רגע, אני אתייחס. הרש"ל לא הבין ככה, וכמו שאמרתי, התז לא והבח לא, והכנסת הגדולה לא, וכמדומני גם החתם סופר לא. החתם סופר שאל שאלה מעניינת. החתם סופר שאל בתשובה אחת באור החיים, איך יכול להיות, הרי אנחנו למדנו בגמרא שהיה תקופות שארץ ישראל הייתה כל כך משובח, החיטים היו גדולות, הגרעינים היו גדולים, הכל היה מיוחד. אני לא מדבר על הזמן של המרגלים, אני מדבר בתקופה מאוחרת שהגמרא במסכת תענית מספרת שההוא עלה על הגג והוא יוציא מהחבית וזה, ואיזה פירות היו משובחים. אז הוא אומר, פלא לי איך חז"ל קבעו את המידות שלהם לפי גודל הפירות שהיה בימיהם. אמרו כזית, אמרו זה, אמרו זה, בזמן שהגודל של כזית כנראה היה שונה. זאת אומרת, החתם סופר הבין שכנראה היה שינוי בזית בעצמו. החתם סופר נשאר בצריך עיון באותה תשובה, אבל בתשובה אחרת, ביורה דעה, הוא אומר, אני חושב שזה היה הבדל פשוט בגודל של האנשים גם כן. האנשים היו גדולים יותר, עוצמתיים יותר, הלסת, הפה, הבליה, הכל. אז הכזית שלהם, מחדש החתם סופר, הוא היה יחסי אליהם. היה כזית. אבל הכזית היה יחסי לגודל שלהם. ואחר כך, גם כן יש כזית. והכזית הוא יחסי לגודל של הבני אדם, בשנים מאוחרות יותר, ככה או ככה הוא מפרש את זה. אז יוצא לפי דבריו, הכזית הוא אותו כזית, זה מידה שהיא ביחס. אז פעם זה היה ככה, היום זה ככה, אבל חז"ל יכלו לקבוע את הדעה הזאת על פי זה. זה הדעה שלו. כעת, מה שאנחנו עומדים עכשיו, יש מחכמי הזמן שהם אומרים, תשמע, קשה להבין את דעת התוספות שאומר חצי, קשה להבין אותה. אנחנו רואים שהזיתים היום הם קטנים. אנחנו שומעים כל מיני עדויות. אני אתן לכם דוגמה, אני אצטט ציטוט מהחזון איש למשל כדוגמה. אני סיפרתי כבר קודם על אבני נזר, החזון איש. יש ספר שנקרא אורחות רבינו. זה נשמע ספר חסידי, אבל זה על הגאון הסטייפלר. אורחות רבינו. אז הוא כותב בשם החזון איש ככה: מעיקר הדין שיעור הכזית הוא כזית של זמננו, אלא שלמעשה אנחנו מחמירים בשיעור גדול יותר ולוקחים לפי שיעור של ביצים. מה הוא יגיד? למה? אני יודע, התוספות לא ידע. מה הוא יגיד? עוד מקום בחלק ב', מעיקר הדין הוא כגודל זית בינוני של היום, וכן היו נוהגים בדורות הקדמונים, רק אחר כך התחילו למדוד כזית לפי חלקי הביצה, ומזה נתעוררו החומרות של גודל הזית, שיהיה כגודל ביצה שלנו, לסוברים שנתקטנו הביצים, וביצה שלנו כחצי ביצה שלהם. אתה רואה שהיו מגדולי ישראל שטענו שזה זית כפשוטו וזהו.
אבל גם החזון איש למעשה לא נהג זית כפשוטו. גם החזון איש בליל הסדר הוא טען שצריך לקחת שליש ביצה. הוא לא כמו אדמור הזקן שאומר לך תחילה חצי ביצה בדאורייתא ובדרבנן שליש ביצה. הוא טען שרק שליש ביצה, לא צריך להגיע לחצי ביצה בכלל. אתם רואים את הגישה שלו, שהולכים לפי הזית הקטן. הקרובי משפחה שלו מספרים שכשהיו שואלים אותו מה זה כזית בשביל זה, אז היה אומר להם כזה, זה גודל של כף היד, זה כזית. הוא הולך לפי נפח. אני לא שולל את הגישה הזאת שהולכת לפי נפח במצע, כי יש נפח, בפשטות זה נפח, ולא, אנחנו לוקחים משקל רק בגלל שאנחנו מסופקים, זה פחות או יותר יוצא גודל, זה 11 גרם, זה פחות או יותר גודל של כף יד, של בן אדם גדול, לא קטן. זה נכון. אבל מצד שני, זה עדיין לא מגיע לגודל של זית קטנצ'יק שלנו. וגם הוא לא העיז להגיד כמו האב ננזר שמספיק גודל של ציפורן של בוהן. גם הוא לא העיז להגיד את זה. כפי הנראה, אדמור הזקן שחשש לדעה של תוספות לחצי ופסק כמו הרמב״ם וחשש גם להרבה פחות משליש, כפי הנראה, אדמור הזקן סבר שהיו בעבר זיתים גדולים יותר. אבל עומד לנגד עינינו המחבר הזה שהפיץ את ספרו ברוך השם בכל המקומות בארץ, זה נקרא זית רענן. הוא הביא ציטוטים וציטוטי ציטוטים, והוא מבקש לטעון שאין זיתים גדולים כאלה וגם לא היו. נער הייתי, עדיין לא זקנתי, אבל הגעתי למסקנה שכשמישהו מדבר איתי על העבר והוא עושה איתי ספקולציות על מה שהיה, זה או שזה נכון או שזה לא נכון. או, לא היית שם ואתה לא יודע. עכשיו עומדים לפניך בעלי התוספות, שאנחנו אמונים על הכלל שכתוב בספר היום יום, שהמחברים מזמן של השח והתז ומעלה, הם חיברו את החיבורים שלהם ברוח הקודש, אז אתה בא להתעמת איתי עם בעלי התוספות, ידעו מה שהם אמרו או לא. עכשיו זה לא רק שבעלי התוספות הביאו, זה מרן השולחן ערוך היה גר פה בארץ ישראל, הוא לא ראה מה זה זיתים. הרי מה זה ישראלי? ישראלים זה לחם עם זיתים וגבינה, מה זה ישראלי? זה, הוא לא יודע על מה הוא מדבר. ארץ זבת חלב ודבש, זית שמן ודבש. הארץ הזאת היא תמיד גידלה זיתים, מאז ומקדם. בוודאי שהוא ידע, ועם כל זה בשולחן ערוך שלו הוא מביא שליש ביצה. הוא מביא את הדעות האלה, דעת התוספות, דעת הרמב״ם, מה, הוא לא ראה את זה, הוא לא ידע את זה. יש דברים שאתה צריך, כמו שאומרים, להתבונן, לא למהר. בסדר, יש לך דיוק פה, יש לך דיוק שם, אתה רואה שבעלי התוספות סותרים את עצמם, אבל אתה רואה שבעלי הפסיקה היא אחרת. מה שאני מצאתי כדי לסבר את האוזן, מצאתי שבהחלט יש כן מומחים שהם זיהו זיתים כיום, הם לא זיהו אותם בארץ ישראל, זה זנים שאני מכירים אותם היום בסוריה, זנים כאלה שהם גדולים והם גדולים מאוד והם קרובים מאוד לחצי ביצה. יש כאלה היום. אז לא רחוק מן הדעת שאנחנו נגיד שפעם היו הזיתים גדולים יותר, או שפעם היו מצויים יותר זנים יותר גדולים. אנחנו רואים את זה בפועל היום, שישנם כאלה שהגודל שלהם, אורך שלהם 35 מילימטר. כן, מילימטר, כן. זה לא קטן, זה גדול. אז הוא כבר מתקרב לשליש של של הרמב״ם, לדעת הרמב״ם, מתקרב לשם. יש להם, כן. לא פורה. לא, יש לי פה את השמות, אני רק מפרט. יש זן שנקרא שמי, שהוא גדול יותר, ויש התפחי, אני הרי רואה את זה במילים, אז אני לא יודע איך זה תפחי, סוג כזה, ויש עוד יותר ממנו זן ממות. אני מקווה שאני מבטא את זה נכון, זן ממות שהוא מגיע לגודל של 17 סמ"ק ו-19 גרם. היום,
אז נכון שזה הכי גדול של היום, אבל מי אמר לך שפעם זה לא? אני אגיד לכם משהו, אני מאוד מאוד נזהר בדברים האלה. יש אנשים, איך אומרים, עושה חדשות. יש איזה משהו חדש, אז בכיף, למה לא? אז בתור מחקר זה כיף לקרוא את זה, זה יפה לקרוא את זה. אבל לבוא ולהסיק מזה מסקנות שנוגעות אחר כך לעניינים של ברכות שלנו, ולעניינים של דאורייטה שלנו, ומצות שלנו, וכולו וכולו, מכאן עד כאן הדרך עדיין ארוכה. בסדר, אנחנו לא נבוא ונחלוק על ראשונים. אנחנו כולנו יודעים שזה מחלוקת. אני הבאתי בפניכם שהאדמור הזקן חושש, ובפשטות הוא חושש אפילו מזית, כי לא יתבהר לנו מה זה הרבה פחות משליש. מה זה? לא יודעים מה זה. הסטייפלר בספר שלו, הרבה פחות משליש, הוא אומר, זה זית שלנו. תחשוש מגודל של זית שלנו, שאם אכלת אותו, אולי התחייבת בברכה האחרונה, ותאכל יותר כדי לא. אתה רוצה להיות בטוח שאתה לא צריך ברכה האחרונה, תאכל פחות מזית שלנו. מקובל עליי, זה אדמור הזקן כותב לעשות ככה. אבל לבוא ולהגיד שאתה כבר יכול לצאת ידי חובת מצה, לבוא ולהגיד שאתה כבר יכול לברך ברכה האחרונה אחרי שאכלת כזה זית קטן שלנו, זה עדיין מדי ספק לא יצאת. זה לא נקרא הוכחות משפטיות חותכות, וכמו שאומרים, צריך להיזהר בזה. זה לא שאני מקבלים. לא מקבל את הדברים האלה, כמו שאומרים, בעיניים עצומות.